שלום לכם. היום אנחנו רוצים להסביר לכם על מזוזה. מזוזות זה לא דבר שיכול להיות אצלכם כמו קנייה של מקרר או מחשב. במזוזה יש לכם הרבה סיבות לפחד ולדאוג מי כתב את המזוזה ואיך כתבו את המזוזה. מזוזה צריכה להיות כתובה על ידי בן אדם שהוא ירא שמיים, בן אדם תלמיד חכם, שנותן אנרגיות טובות במזוזה, ולא כל אחד יכול לכתוב מזוזות. הכתב, איזה סוג של כתב, שלא יימחק אחרי כמה חודשים, שיהיה בכל ההלכות שצריך להיות, ועוד הרבה דברים שסופר צריך לדעת שהוא כותב מזוזה. במכון הקודש אנחנו מאוד מקפידים על הדברים האלה, שהסופר יהיה סופר כמו שצריך, סופר ירא שמיים, תלמיד חכם שנותן אנרגיות טובות בכתב, במזוזה, שהכתב יהיה הלכתי כמו שצריך, זה עובר בדיקת מחשב, את כל הבדיקות כמו שצריך, לפי ההלכה. ואנחנו נשמח להסביר לכם יותר בפירוט אצלנו בחנות במכון הקודש באשדוד. נשמח לראות אתכם שתבקרו אותה. שלום.